Tov leodot l'Hashem, Tov leodot l'Hashem. Zameh l'shimcha elyon, Tov leodot l'Hashem, Dot l'Hashem. Zameh l'shimcha elyon, Gid b'boker, b'boker hazecha, Malelot, Nagid b'boker. אתה רוצה לדעת מה טוב בעולם הזה? זה להודות לשם. כל היום הלכתי עם הרגשה, לא אמרתי מספיק תודה. יש מידה רעה אצל הבן אדם, שקוראים לה כפיות טובה, שהוא כפוי טובה, שהוא כופר בטובה. מידה רעה שצריכים לעקור אותה, לעקור אותה, לעקור אותה מעצמנו, שנהיה כולנו רק מכירים בטובה. כשאדם ילך לכיוון השני, שכל היום הוא רק יחשוב, עוד לא אמרתי מספיק תודה. זה מה שחשבתי. איך נעקור את זה? צריכים ללכת בקצה השני. מה התכלית שבשביל הקדוש ברוך הוא ברא אותנו? התכלית כתוב, פסוק, עם זה יצרתי לי, תהילתי יספרו. בגלל שהתכלית לספר תהילות של השם, לכן דוד מלך ישראל, שהוא השיג את התכלית יותר מכולם, הוא המשיח, הוא המלך שלנו. הוא היה מתמיד בלימוד התורה, אבל גם היה שר הרבה לשם. כי על זה יש יצרה. כל אז חתפי על זה שזכה שכל יום יגיד זמירות הבוקר. לא שכל את השם שנייה אחת, להיות דבוק על השם כל הזמן. תכף הייתי באיזה מלון, והיינו כמה רבנים וכמה זמרים, כמה פייטנים. שרנו בליל שבת 4 שעות. יום שבת גם שרנו בערך 4 שעות, עד כתחבר עם מנחה. בקיצור, כמעט כל היום שרנו. אמנם גם אמרנו דברי תורה, אבל כמעט כל היום רק שרנו. שרנו ושרנו ושרנו. אתה רוצה לדעת מה טוב בעולם הזה? זה להודות לשם. עוד לא אמרתי מספיק תודה. מה חסר לי? שלא אמרתי מספיק תודה. לעקור את הרע הזה מהלב של עם ישראל, שזה התשובה. ודאי צריכים ללמוד תורה בהתמדה, צריכים להיות בעל תפילה, אבל צריכים, כשיש את ההזדמנויות, לשיר, לנצל אותם.